ולוגמס יום 18! אז תראו מי כאן, my sisters. חסרה לנו כאן אחת, כמו שאתם שמים לב. סיסטרס, למה היא לא הגיעה? מה זאת אומרת? אני פה. אני אוהבת לעשות את זה. אני לשנייה נבהלתי, אני כזה, מה? סתם. היא לומדת. היא לומדת, אוקיי, נכון. כולנו לומדות. כן, למה אתן לא לומדות עכשיו? אני קיבל מיוחד. אני חברי. אינבלוש, אחותי השנייה, לא, היא לא הבכורה, אני הבכורה, פשוט אוהבים להגיד את זה. יעלוש, אחותי השלישית, או יותר נכון, ביחד עם סיוון, היא אין תאומות. אני סיוון. היא סיוון. כי אני דומה לה, סתם. אני אוהבת את זה שהצחוק של כולנו מסתכרן, כי... לא, הצחוק שלי לא שומעים אותו, זה כזה... אז למה אתן כאן, גירלס? לקחת דברים במיכל, לא מסתובב. האמת שכן, הבאתי להן מלא ממתקים ומוצרי טיפוח. ובואו, קחו פשוט את כל הבית, מה אתן אומרות? קחו את הדובי. היא הציעה לנו את כל הבית. היא גם הציעה לנו את הדובי. כן, כן. במסבן אפילו. אתן רוצות? לא. גם ניקיטה הציעה לנו את הדובי. כן, קחו אותו כבר. בשנייה שנכנסו בדלת, הדבר הראשון, הולכות לדובי. אני תמיד עושה את זה, אבל זה בינג. אפילו חיבוק לא הביאו לי. איזה ש... את הלכת ישר לשם, הדובי היה יותר קרוב. איזה תירוץ! ליטרלי, הסתכלו לי בעיניים. גילברט, תעוף מהבית. גילברט? כן, הוא יוצא עם מלרוב, שתדעי. אומייגאד, גילברט זה מושלם. יעל רואה את הוולוגים. גם את רואה את הוולוגים? אני גם רואה. אני רואה יותר טוב. או, אז אתן עכשיו תראו את עצמכן. ואתן חלק מוולוגמס, שזה עוד יותר מרגש. זה קורה שכל הידיים שלך תמיד לידי. כל ולוג שלך, אני מנסה לאכול את האצבע. תוכלי, קדימה, נראה אותך. היא חותכת את זה, היא חותכת את זה. באמת? היא חותכת את זה. אז הנה, אני לא אחתוך, תנסי. וואי, תראו לנו את הלוקים שלכן. בואו נעשה תצוגת אופנה. אני לובשת וואנזי של טיק טוק. מוזמנים לעקוב אחריי בטיק טוק. ובאינסטגרם, למי שרוצה את החפירות שלי. דם בן מם. אני מתה על החוצה, מאיפה היא? כל הלוק אישי. הכל מישים? הכל? זה הלוק של ענבל. בוא נדור! יש לי זרת שבורה, יש לי זרת שבורה. תראו, מתאמת איתי עם הקרוקס שלה. גם אם יש לך זרת שבורה, מה רע בקרוקס? שום דבר לא רע בקרוקס, זה בריא לרגליים. הסוודר ממש יפה שלי, הוא גם משין, שתדעו. זה מהחבילה הקודמת שמיכל הביאה לי. אה, נכון. כן. משין ביטלו את טורקיה, אבל... כן, שמעתי על זה. ישראל עולה הרבה יותר, באמת. מי שרוצה להשתמש, אגב, בקוד קופון שלי, אני לא מרוויחה מזה או משהו כזה. זה פשוט מיכל באנגלית. זה מקנה לכם 15% הנחה מכל מחיר. תבדקו באתר, יש עוד קודי קופון, ככה שיכול להיות שיש קוד הרבה יותר שווה מהקוד שלי. ככה אומרת לכם שיצא לכם משתלם וטוב למי שקונה שם. הפעם המשלוח לקח לו מלא זמן להגיע. יכול להיות שזה בגלל הבלק פריידיי, אבל תקשיבו, לקח לזה איזה חודש להגיע. אם אתם נהנים מהוולוגים של מיכל, אז אל תשכחו להירשם לערוץ. לעשות לייק. להפעיל את הפעמון. ואם הגעתם עד לפה, תגיבו בלי גלידה. איזה יוטיובריות לתפארת מדינת ישראל. בלי גלידה. בגלל שאני אחות כזאת מקסימה ומדהימה, אז הם אמרו לי, מיכל, אנחנו ממש רוצות דברים משיעין. ובדיוק שיעין שלחו לי הודעה אם אני רוצה שוב פעם שהם ישלחו לי כל מיני פריטים שאני אבחר מהאתר. סוג של שיתוף פעולה. אז לא בחרתי שום דבר לעצמי, כי אני כזאת אחות נדירה. אני באמת גם לא צריכה שום דבר, אז... היא באמת אחות נדירה, אני רק אומרת. כאילו, לא רק בגלל זה, כאילו, בכללי. את לא צריכה לומר שזה ידוע. בא לי שתהיה אימא שלי. יכולה להיות אימא שלי? לא. יש לנו אימא, ואין על אימא שלנו התחנפות לאימא. כי אימא רואה את הוולוג הזה. אין על אימא בעולם. איזה חנפנים. אז אמרתי לכל אחת מהן לבחור 15 פריטים. כן, ככה אומרים, 15. לא לקנלי. די לקנלי, די לקנלי. די לקנלי, נכון. די לקנלי, די לקנלי. איזה קרינג'. והן יעשו סקירה, יגידו אם זה טוב, לא טוב, למה לא, למה כן. כל הכישורים לכל הפריטים שהן בחרו יהיו בתיבת מידע למטה. ממה זה מערכה זה עוד שאתם? נכון, אני אחות מושלמת. את מושלמת. מי האחות הכי אהובה עליכם? את. אני עדיין מחכה לתשובה שלך. לא, אני אוהבת את כולכן בצורה שונה אבל. כן, אני לא אוהבת להשוות גם בלאף אחד. כאילו לאף אחד. אנשים שואלים אותי תמיד איך זה להרים על הגב שלי.
את כל האחיות? אני לא יודעת, זה פשוט בא לי טבעי. כל אחת מהן בחרה לוק, הן הולכות למדוד את הלוקים שהן בחרו, ואתם ואני נדרג איזה לוק הכי יפה. וואי, בא לי כזה במידה שלי. יש, יש, מקל, יש. וואו, זה מהמם. יו, אני מקווה שזה לא יעלה עלייך. זה יעלה עלייך. אנחנו באותה מידה. יאללה, בואו. וואו. הבחירה קשה מדי, כי שתיכן מהממות. אז תחרות? אני לא בתחרות. אימאלה. הסטייל שלנו גם נורא שונה שלי ושלי בא לי. נכון, נכון. כל אחד והטעם שלה, אבל אני אישית השופטת. תכתבו גם אתם מי לדעתכם ניצחה בסיבוב הזה. אני רוצה להגיד פה טקו, אבל לא בא לי שזה יהיה כזה מאפן. את יודעת מה את מזכירה לי? אופנה קוריאנית. זה מה שאני אוהבת. מאז שגיליתי את זה, גיליתי שאני סוף סוף אוהבת להתלבש. לפני זה הייתי מתלבשת לא טוב. זה יותר אופנת רחוב גם של כאילו קוריאה. בלק פינק in your area. הזוכה שלנו היא יעל! הלוואי שזה היה פרס מוזיקה או משהו. הלוק הבא! וואו! של ליבה נראה יותר טוב משלי עכשיו. וואו! וואי, האמת שהמכנסיים ענקים עלייך. אלה, אני אוכל לפעור אותה בבית. אם אתם זוכרים את הוולוג שמדדתי שמלות ורובן לא עלו עליי, יעל רשמה לי שהיא יכולה פשוט לתפור לי אותן, שזה מעולה. אני לא ידעתי שאפשר כאילו לתפור שמלות שלא עולות עליך. אני ידעתי שאם זה גדול אז אפשר כאילו לעצר, נכון? להקטין את זה. אהבתי ממש את הלוק שלך האמת. אני פחות אוהבת את הבד הזה האמת. הוא בכלל בפנים. אני גם לא אוהבת. תגיעי. זה בד סבבה. זה החברה ממש טובה. וואי, זה גם סבבה. אני אדרג עכשיו גם לא לפי הלוק, אלא גם לפי עד כמה הבדים נוחים. המנצחת הפעם היא ענבל. הלוק הזה לא... את לא? המכנס הזה פשוט כל כך לא מחמיא לי לגזרה. יש לי כזה בצבע קרם. אני זוכרת שגם הבד מושלם, אני מתה על זה. וואו! אז הלוק שהכי אהבתי הוא... של ענבל! וואו! פה... ממש לא יושב טוב בכל החלק הזה, מאחורה דווקא מהמם, מושלם. הבד הזה לא טוב, לא. אני יותר אוהבת שזה פתוח. הולכת עם חברות, הולכת לחדר בורי. ממש. הבד האמת ממש אחת. כן, הוא נעים. הזוכה שלנו הפעם היא, תגידו ביחד איתי, יעל! אוהו דאם! אני ממש אוהבת את הטופ ואת הג'ינס. מהמם, הבד אהבתי האמת. אז הזוכה היא יעל! אני מרגישה ממש שופטת כמו בסרטים. אין לי מושג מי המנצחת. אני חושבת שיעל ניצחה. אני ממש אהבתי. לא, מי הובילה יותר? אני חושבת שאת די... תקו. מי שספר, תגידו לנו מי ניצחה. תראו לנו מה שאר הדברים שבחרתם. טוב, מהקולקציית אקטיב שלהם גם הזמנתי את האייצים. יש להם כזה קטע ממש חמוד כזה פה. אם רואים... איזה בלוגרית. כן. לטופ שלבשתי מקודם, אז יש גם מכנס תואם. וזה ממש כזה נראה באיכות טובה. וגם דייזי, רציתי לעשות משהו, אני לא אוהבת אחרה, אבל אמרתי, את חייבת לעשות משהו שאת לא אוהבת. אני מניחה שאני אוכל להתאים בזה בהרבה לוקים. ענבל בחרה הרבה ספורט, ענבל היא קלויטים של הבית. אני ממש כאילו אוהבת ספורט ואני כאילו עושה הרבה ספורט, אז כאילו... יש לי פה עוד טייץ, גם מכל קצת אקטיב. עוד שני ג'ינסים שהזמנתי, שהם... וואי, זה מהמם. די דומים לג'ינס האחרון שלבשתי. לכל אחד יש קטע משלו, אבל הם קצת דומים. טוב, הזמנתי את הקבל הזה, שהוא יכול להתחבר בטייפ C למחשב, ואז אפשר להיכנס מכמה כניסות, ואני צריכה את זה, כי אני משתמשת בהמון כאילו פלאגינים, דברים שנכנסים למחשב. הזמנתי קופסת אוכל, כל כך צריכה קופסת אוכל ללימודים, כי כל הזמן אני כזה רב על קופסאות. מקווה שתהיה טובה, והיא באה גם עם סכו"ם. יש לה כאן גם כף, מזלג, סכין וצ'ופסטיקס. לשים אולי ירקות על הערף, יש כאילו עוד קומה. וזה הקומה לאוכל כאילו... האמת שיש כזה בולגן במיניסו. יש לי כזה משם. רציתי לעשות כי הם סדלים כאלה. הם כן הגיעו בצבע אחר בתמונה, אם להגיד את האמת. תמיד כשהייתי אצל חברות שהייתי קטנה, היה להם כזה שואב אבק לשולחן, ויש לי מלא מחק על השולחן וזה. רציתי שואב אבק? כן, זה לא רציתי את זה. שלום! שלום! איך היה בכושר? מצוין. אנחנו שמות לכלוך כדי לראות אם זה באמת עובד. הופה, הופה, שמעתם? נקי עכשיו. לא, זה נקי. ואז שימו לב, פותחים שוב כמו שהראיתי, ואז הלכלוך מופיע פה. וואי. זה הדבר האחרון שענבל הזמינה. זה מדייזי, וזה ממש ממש מושלם. זה פליז כזה. כן. הזמנתי. סמיכה, אני חושבת שהיא באה בבקום. שהיא אמורה להיות נעימה, רואים את זה מפה. אני ממש מקווה שהיא לא תשיל. לשין יש קטע עם דברים שמשילים. אלה...
מצעים, לא? כן, גם זה סטן שחור. זה אמור להיות לסמיכה וציפית, אז בוא נבדוק. הנה, מוש. צעים האלה אותו דבר, רק בצבע אחר. זה גם סטן? כן. מה אומרים? תודה. לא, צריך להגיד תודה, מיכל המושלמת, אין עלייך, את החיים, את העולם, את הכל. זה ממש ארוך. תצטרכי לזכור את זה בעל פה לפעם הבאה. תודה. לא משנה. אלו שלנו במטבח, תראו את השפית שלנו. אם אתם זוכרים שבאחד הוולוגים אני אשים לכם קישור, הכנתי פיצה עם ניקיטה ויצא מושלם ברמות שאמרתי להן, תקשיבו, בוא נאכל את זה עכשיו. מיכל מכינה לי פה מאצ'ה, כי ביקשתי ממנה. ענבל בחיים לא טעמה מאצ'ה, וגם יעלו. אז עכשיו הן הולכות לנסות את זה. אני אעשה לך את זה חם. אני גם בחיים לא טעמתי חם. בואו, זהו. יש לי כאלה קטנים, אז כל אחת תקבל. נהנות בבית שלי? כן. יותר מבבית שלי. בא לי שיפור. רגע לחיים. ברא! וואו, כשזה חם זה סבבה. תמיד הכל כשזה חם זה סבבה. כשזה קר זה על הפנים. אני אגיד לך מה יש לזה טעם של עצה. מי שאוהב מאצ'ה, איך אתם יותר אוהבים את זה, חם או קר? אני עוד שקלתי להביא לך את זה מתנה. את רוצה עדיין? לא, יש לי דברים אחרים. ליום הולדת הבאה, תחי, תחי. לא הבאתי לך מתנה ליום הולדת. אומגה, את הבאת לי עכשיו מלא מתנות. כן, הבאת לה. או שהבאתי לך, ואני לא זוכרת. עכשיו אתם שימן. כל השנה אנחנו מביאה לנו בעלי מתנות. כן. אוי, אני אחות מושלמת, מה אני אגיד? ולך אי אפשר להביא שום דבר. אי אפשר להביא ברכות בסרטון. נו, מה רע בברכות? זה מתנה. אבל אני, מה זה קשה על זה? אז יאללה. יאללה, זה מוכן. הגענו לשלב התוספות והגבינה, ים ים ים. זה של ניקיטה, כבר מוכן. הפיצות מוכנות, זאת שלי, אני הגזמתי. זאת שלי, יעל, שהיא אכלה מזה, תרי כבר! הופה! כן, יעל לא הצליחה להתאפק. הכנו גם שוקו לכל אחת, ענבל אוכלת סלט. כן, אני אוהבת יותר סלט. ואנחנו הולכות לראות את הסרט הביתה, שזה סרט חדש בנטפליקס. זה סרט מצויר. תגידי לי איך הפיצה יצאה. טעים? ייי! טעים ברמות? יותר מקנוי? זה תלוי, יש פיצה, אין שם פה. הבנתי, בואי תורידי לי סתם. וואי, אנחנו עושות עכשיו כזה ערב סרט בנות. צריך לו מתישהו לעשות מסיבת פיג'מות עם סיוון גם. ותשנו כאן. ונעשה ברץ! ברץ, forever time! פינת הוולוגמאס! אז הסרטון שהיה בפתיח הקודם של וולוגמאס הוא איך להיות שחקן, פרק ראשון, להיות בטוח בעצמך. מי שצדקה קוראים לה גפן סיטי. עכשיו היא הייתה סופר ספציפית, כי היא גם רשמה שזה הסרטון הראשון שצילמתי ליוטיוב. פשוט העליתי אותו אחרי שעלו כמה סרטונים, אבל הוא הסרטון הראשון שאי פעם כאילו צילמתי ליוטיוב, ותכננתי לפתוח ערוץ יוטיוב, פשוט כאילו שמרתי אותו הרבה זמן במחשב. אני זוכרת. אני ממש רציתי להיות שחקנית, אני עדיין, אבל אתם יודעים, לאט לאט אני עוד לא מצליחה, אבל יום אחד לא מוותרים. זה באותה תקופה, אז גם למדתי משחק, וממש כאילו רציתי ללמד אחרים איך להיות שחקנים. אז היו לי באמת כל מיני טיפים, למרות שבדיעבד אני מסתכלת ואני אומרת, יואו, כאילו בקושי הבנתי. לא הייתי שחקנית, הייתי כאילו וואנאבי. תמיד יש מה ללמוד. אבל נכון. זה גם יוטיוב של פעם יש פה משהו טוב, שהיינו פחות מודעים לעצמנו כזה. נכון, כן. פשוט תהיה לנו מה שעושה לנו טוב, זה היה דווקא מגניב. למי שרוצה להיות שחקן מבין הצופים שלי, זאת סדרה של כמה פרקים. אני לא בטוחה שזה כזה תקף להיום, יכול להיות שכן, יכול להיות שלא, לא יודעת. איך שהסתכלתי למצלמה ואיך שכאילו דיברתי, רואים שאני לא פתוחה. זה השתחרר אבל. נכון. וגם כזה מבחינת תאורה, התאורה נראית על הפנים, הצילום גרוע, מה שלבשתי לא מתאים לי, אבל למדתי כאילו עם הזמן. עצובות לחזור הביתה? האמת שכן. אז טוב, כאן יעל וסיוון. סליחה, אני רגילה להגיד יעל וסיוון. סליחה. וואי, אני כל היום שהן כאן מתבלבלת בשמות שלהן, וזה בחיים לא קורה לי. אני קראתי ליעל סיוון, לענבל יעל. אז מה רציתי אומר? ביי, תלכו. השעה כבר, וואו, עוד שנייה שש. שתבינו שהן כאן מ-11. שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך. ביוש. אני מחייך.